אנחנו נמצאים באתר החובלטה. אם תסתכלו מאחורה, מאחורי העץ, קודם כל אני מאוד מאוד מעריך את כל אחד ואחד מכם. על זה שמעתם בזה בכבוד. באמת כל הכבוד, שפו לכם, גם בקצב, גם בעליות, גם בהכל. לפה בעצם הביאו המון ממצאים. חלק מהממצאים היו קיימים פה וחלק הביאו. אתם זוכרים שדיבר דביר על הים והמלל? אז הנה הם פה, אבני המשקולת שבעצם משמשים אחרי שקודשים את הזיתים, את קורת הבד, שזה הדבר הכי חשוב בבית הבד, ולכן זה נקרא בית בד, שמושך ומועך את העקלים שבהם הזיתים המאוחים. שם יש לנו קבר ארגז, זה בעצם קבר שחוצבים אותו בתוך הסלע, הגופה נמצאת בפנים, מכסים אותה, עובר הזמן, קורה מה שקורה, מוצאים את העצמות ולמערה. ופה יש לנו מוצב ירדני, כמו שהיה שם, הדברים האלה זה בעצם מוצבים של ירדנים שמגינים על הציר. אם יש מישהו מן אליהוד שמגיע מכיוון יפו, מכיוון תל אביב, כיוון המרכז, מפה אפשר לראות בו, סבבה? אבל הדבר המדהים ביותר שיש פה, וזה מה שרציתי להראות לכם, בואו אחריי תראו. זה חובלטה? מה לעשות? בואו. ברוכים הבאים לחובלטה. כשהחוקרים הגיעו למקום הזה, הם התפלאו. אני מחזיק בידי את מעבה ההר מ-2011. זה כתב את זה אהרון טאפגר, זוהר אמר, דוקטור, זו פרופסור זוהר אמר ומרים ביליג, והם מדברים פה על החובלטה ומה קורה פה. אני אעשה את זה בקצרה מכיוון שאין לנו זמן. המקום הזה הוא יחידני. לא מוצאים הרבה מקומות כאלה בארץ. ומה שמייצרים פה זה יין. אבל אם אני אשאל אתכם, יקב רגיל איך הוא נראה? אתם מכירים את הריבוע, בור שיקוע, שמים ענבים, דורכים. מה זה העיגולים האלה? למה פה יש להם רווח גדול, שם רווח קטן, ובורות, אז למה כאלה? למה לא לחצוב כמו שאנחנו מכירים? ולמה יש פה אחד, שתיים, שלוש, ארבע? כל משפחה בנפרד. טוב, אין לנו זמן לניחושים. אני אגיד לכם מה כתוב פה במאמר, ואז אנחנו נעשה חתימה של כל הסיור שלנו היום. היין שמיוצר פה הוא יין מיוחד במינו. הוא נקרא הליסטון. הליסטון מלשון הליוס. הליוס זה? שמש. איך מייצרים את היין הזה? לוקחים את הענבים, ומה שאני אומר כתוב גם בספרות רומאית, יש בחוצ'יק שקוראים לו, אלא התאמצתי כל כך לכתוב את השם שלו, תקשיבו טוב, לוקיוס יוניוס מודרטוס קולומלה. הוא חיבר ספר בנושא חקלאות, 10 כרכים, עוסק זיתים, ענבים, יין, טה-טה-טה-טה-טה. ובעצם מביאים לפה את הענבים, הנה הזגים של הענבים יש פה, מניחים אותם פה, וקורה דבר מדהים. בתוך יין יש לנו שני דברים. יש לנו סוכרים ויש לנו שמרים. מה התפקיד של השמרים? בהכנה של יין רגיל, השמרים אוכלים את הסוכרים ובעצם מייצרים לנו סוג של אלכוהול. נקרא לזה אלכוהול בשביל פשט, אבל זה לא אלכוהול, זה חומר אחר, אבל זה האלכוהול שיש לנו ביין. מה שעשו פה, עשו פה יין מיוחד מאוד. שמו את הענבים במשך 3 ימים, ככה הוא מתאר. הופכים אותם 2 פעמים ביום. מה שקורה זה שהענבים, השמש, לאט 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 גורמת לענב, מה קורה? להתכווץ. למה? כי הנוזלים שלו יוצאים. האם אחוז הסוכר שיש בו עולה או יורד? עולה. אחוז הסוכר בו לא משתנה, אבל מכיוון שהנוזלים שבו מצטמצמים, אז השמרים יש להם הרבה יותר סוכר לאכול. יין רגיל מגיע לחריפות של בערך 15-16% אלכוהול. מעבר לזה, האלכוהול כבר הורג את השמרים. שמרים לא מסוגלים לאכול, כן? אם יש יותר מדי אלכוהול, מה שקורה כאן זה שבלי למעוך את הענבים, נוצר יין מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד מתוק. והוא בעצם אחרי 3 ימים של העבודה הזאת, נוזל אל בורות השיקוע שאתם רואים פה. הנה הענבים, זה מכינים את יין האליסטון. עכשיו, אתה שואל את עצמך, טוב, הבנתי, סבבה, אחלה יין, יקר. מה הסיפור? מה העניין של היין הזה? אז אנחנו דיברנו על דרך עולי הרגל. ראיתם מקווה אחת בתל תיבנה, תאמינו לדביר שיש עוד מקווה אחד למטה, והמון אנשים עושים את הדרך הזאת. כשאני עולה לירושלים, נגיד ואני איש גלילי, או מרמת השרון, לא משנה, ויש לי תותים, אני לא יכול לקחת את התותים איתי לירושלים, מה אני עושה?
אני פודה אותם, אני מוכר את התותים שלי, שומר את הכסף, הולך פה עם החמור, עם הפרדה או עם הסוס, מגיע לירושלים, וואלה, פותח חינגה, חבל על הזמן, כי כל הכסף הזה צריך להיות מושקע באוכל בירושלים. אם אני רוצה למכור יין כשאני פה, חבר'ה, מפה הליכה לירושלים זה עוד יומיים. יומיים הליכה, בממוצע, בסדר? ואתה נמצא בהר הבית. לסחוב עכשיו קד של יין, קשה, וגם יש לי כסף כדי לקנות. אבל אם אני רוצה למכור משהו שאין דבר כזה, שכל מי שעובר פה יקנה ממני, אז אני הולך על האיכות. אני הולך על יין אליסטון שנמכר בבקבוקים כאלו קטנים. וכשאני מגיע לירושלים, אני אומר להם, חבר'ה, יש לי פה יין שלא תואמים בכל מקום, רק התהליך ייצור שלו. אתם מבינים כמה, זיתי, כמה ענבים צריך בשביל לייצר כזה יין? והוא מביא את היין הזה לחבר'ה שלו ומוזג להם ואומר להם לחיים. זה השלב המתודי שהייתי צריך למזוג את הכוס ולהגיד לכם לחיים. אנחנו נתחיל במה היינו ונעשה סיכום. התחלנו במצודה, דיברנו על הבריטים, ירדנו לעין צוף, עלינו למעלה. חלקנו לא עלו, נסעו בג'יפ, סבבה, כל אחד והבחירות שלו. דיברנו על הדרכים, טבלנו במעיינות, בונבוניירה, קצפת, הייתה דביר אביב בהסבר שלו. הגענו לחובלטה, ואני רוצה לחזור אל הבריטים עכשיו, לעבור מהתקופה הרומית. אתם רואים את הבטונדות, בטון שיש שפוך פה? אתם רואים פה שפוך בטון? אתם רואים מאחוריכם שפוך בטון? מהמקום הזה, מהחובלטה, הבריטים שופכים פה בטון, גם מאחוריכם אפשר לראות שריות, והם בעצם מנסים לאגם את המים מפה, והם עושים פה איזושהי תעלה שהולכת ומגיעה גם היא עד לבור שיש ליד המצודה, כדי למלות גם מפה מים. מבינים את הפוטנציאל, כמו שהקדמונים פה ראו שיש פה סלעים, ואפשר לחצוב פה ולעשות את ה... יקבים האלה, אז גם הם עושים את הדבר הזה ומנסים לאסוף את היין. אגב, פה אתם רואים דבר מדהים, התחילו לעשות ולא סיימו, אתם רואים את החור פה באמצע? זה החור של החוט ששמים, מסמנים במחוגה את העיגול והתחילו לחצב, אבל משום מה, אני לא יודע, לא סיימו. אז אני מודה מאוד מאוד לכם, היה אחלה טיול, כל הכבוד, עמדתם בזה בכבוד. ובשתיים אנחנו נהיה ברחבים, שאלות. אני אתן לך את זה אחרי זה. איתו, מה זה חובלטה? החובלטה זה השם של המקום, ככה קראו לו. כן? יאללה רבותיי, לרחבים. שבת שלום.